האדם הזה אני אוהב. בכל זמן שאני אוהב אותו, הוא יחיה. מה זה? למה אתם לא מצדיעים? הפעם אני סולח לכם כי הפתעתי אתכם. לא נכנסתי דרך השער, אז לא הספיקו להזהיר אתכם שקיטל בגטו. קיטל לא נכנס דרך השער, תיזהרו, קיטל מחליק לתוך הגטו כמו נחש. קיטל יגיח עליכם מעליית גג, פתאום מתוך מרתף. למה אני אוהב אותך, וייסקור? למה? כי אתה אדם פרודוקטיבי. פרודוקטיבי. ומי עשה אותך כל כך פרודוקטיבי, וייסקור? תיזהר, אני שונא חנפנים, שמעת, וייסקור? לא אני עשיתי אותך פרודוקטיבי, וייסקור, אתה עשית את עצמך פרודוקטיבי. אני רק יצרתי למענך את התנאים הנכונים שאפשרו לצד לא מוכר באופי היהודי שלך להתגלות. לחיוניות המטורפת הזאת שיש בכם לעזאזל. אני מטייל ברחובות וילנה הליטאית, אני מתבונן בליטאים. פו! שרצים עלובים, אותם היינו צריכים להרוג, לא אתכם. איזה בהמות, איזה גלמים הגויים האלה. שום ברק, שום חיוניות, הכל פרצופים קודרים, משעממים, כמעט נחנקתי. אני מגיח לתוך הגטו שלכם, בבת אחת. עולם אחר. הכל חי, תוסס, מתפוצץ מפעילות קדחתנית, נואשת. כמה יופי יש בזה. אתם אולי אינכם מסוגלים לראות, מי שחי בתוך גן עדן מתרגל. מסחר תוסס, דוכנים, בתי קפה, אין מה להגיש בתור כיבוד, מגישים סלט קצוץ וקוראים לזה קוויה. מגישים מי גרוב כבוש וקוראים לזה שמפניה. פרודוקטיבי, וייסקור, וזאת רק ההתחלה. אני עוד אראה לך לאן אתה יכול להגיע. המגע האינטימי הזה בינינו, המזיגה הכואבת אבל המפרה כל כך בין הנפש הגרמנית לנשמה היהודית, עוד תחולל גדולות. באמת, אני נשבע לכם, ביום חיסול הגטו אני אצווה להעמיד פסנתר ליד השער, וכשאתם תצאו שורות שורות אל הרכבת, אני עצמי אשב שם ואנגן למענכם תמונות ילדות של שומן. עכשיו אני אומר לכם את הסיבה מדוע באתי אליי. פתאום התגעגעתי לג'ורג' גרשון. מצחיק, לא? החזירים שלנו במשרד החינוך והתרבות שם בברלין אסרו לבצע את יצירותיו. מוזיקה צ'אז, איפה אפשר לנגן היום גשמו? פתאום הזכרתי. גנץ שלכם סיפר לי שאתם מחביאים לי פה בגטו אנסמבל ג'אז. איפה התזמורת שלכם? איפה התזמורת שלכם? סווינג, מכירים? שיתאמנו. הכוריאוגרפיה צריכה להיות מעניינת, התנועה צריכה להיות קלה, זה ג'אז, זה גוף, צריך להיות משוחרר! מהמחסנים שלך ואל תחסוך. כדאי לך, אני אבוא לראות אותם בהופעה.
תשכחו. כי זה יכול להופיע בכל רגע.